מה זה? תעני לי. שום דבר. תפסיקי עם המשחקים שלך. תביא לי, אני מאחרת, תביא לי את המעטפה. כן. חיים. אבא, טוב? את לא הבנת, את לא מקבלת את המעטפה הזאת. תתחילי לקחת אחריות על החיים שלך. תפסיקי עם כל ההתנהגות הזאת שלך שמביישת את המשפחה הזאת, עם כל ההיעלמויות שלך, עם כל השמועות המלוכלכות שנדבקות בך. מה, את חושבת שאין לי אוזניים? שכחתי שאני המלוכלכת ואת המושלמת. השם ישמור איך שאת מדברת. המשפחה הזאת בצרה גדולה. רק עכשיו גילית? שהשם ישמור אותך מהיצר הרע, שהשם ישמור את כולנו מהסטרא אחרא. עכשיו אני הסטרא אחרא. המשפחה הזאת בצרה גדולה. אני גם אתמול, אני חלמתי את זה, אנחנו כולנו עמדנו בסלון. אמא די. ורק את יצאת מהמעגל. אני מאחרת. תביא לי את המעטפה. מה את לא הבנת? את לא מקבלת את המעטפה הזאת. על גופתי את תקבלי את המעטפה הזאת. תחכי שאני אספר את זה לאבא שלך. איזה אבא? הוא לא אבא שלי ואת יודעת את זה. כפויה טובה. את כפויה טובה. אם את חושבת שאת הולכת לעזוב את הבית הזה בלי חופה וקידושין, את יכולה להמשיך לחלום על זה. טוב, תביא לי את המעטפה. אל תקבל את הקול שלך! קדימה, מחכים לך בחנות. מי? אבא, מגיעים ספקים היום, יש המון עבודה. איפה אסתי? בחנות עם אבא. מה היא עושה שם? לא ילדה קטנה, היא יכולה גם לעזור. זה הרעיון שלך? זה משנה. שאת עיוורת או שאת עושה את עצמך? מה אמרת? שאת עושה את עצמך עיוורת. תגידי לי, את השתגעת? השתגעת? תרדת מהפסים? מה את עושה? מה את עושה לכל הרוחות? מה את עושה? אלוקי, בבקשה, תעשה שזה יפסיק. בבקשה. את שקרנית. את שקרנית ואת מלוכלכת. את שקרנית ואת מלוכלכת. באמת לא יודעת מה קורה בחיים. אמא, אני התפללתי כל לילה. כל לילה כשהציצית שלו רקדה לי בין הרגליים. אלוקים, שקט! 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 תהי בשקט! אחרי שהוא קיבל אותך כמו בקרבה, את רוצה להרוס את כל השם הטוב של המשפחה הזאת? את כל השם הטוב של המשפחה הזאת? את חולה בראש שלך. חולה. תדמוגים שלך ותעופי מהבית הזה. תעופי מהבית הזה עכשיו. תקחי את המעטפה הארורה הזאת שלך.